50 languages. 6. שש. Čitati i pisati. קריאה וכתיבה. קריאה וכתיבה. Ja čitam. אני קורא. אני קוראת. Ja čitam jedno slovo. אני קורא אות. אני קורא אות. Ja čitam jednu reč. אני קורא מילה. אני קוראת מילה. Ja čitam jednu rečenicu. אני קורא משפט. אני קוראת משפט. Ja čitam jedno pismo. אני קורא מכתב. אני קוראת מכתב. Ja čitam jednu knjigu. אני קורא ספר. אני קוראת ספר. Ja čitam. אני קורא. אני קוראת. Ti čitaš. אתה קורא. את קוראת. On čita. הוא קורא. הוא קורא. Ja pišem. אני כותב. אני כותבת. Ja pišem jedno slovo. אני כותב אות. אני כותבת אות. Ja pišem jednu reč. אני כותב מילה. אני כותבת מילה. Ja pišem jednu rečenicu. אני כותב משפט. אני כותבת משפט. Ja pišem jedno pismo. אני כותב מכתב. אני כותבת מכתב. Ja pišem jednu knjigu. אני כותב ספר. אני כותבת ספר. Ja pišem. אני כותב. אני כותבת. Ti pišeš. אתה כותב. את כותבת. On piše. הוא כותב. הוא כותב. 50 languages.